שלום לכולם, שמי אופיר, באתי לדבר איתכם היום על מידע, טכנולוגיות, מהפכות טכנולוגיות, תרומות של טכנולוגיות ותרומתם למהפכות. נתחיל מסיפור דווקא משנות ה-90. אני בדרך לבאר שבע ללמוד כלכלה. ואז ברכבת, לדרום, יושבים לידי שני אנשים צעירים, צעירים ממני אפילו באותה תקופה. והם מדברים על סט של מושגים, שאת רוב המושגים אני בכלל לא מכיר. פרוקסי, firewall, רשתות, אינטרנט, זה היה תחילתו של העידן של כניסת האינטרנט לסקטור הפרטי, לצרכנים, אלינו. גרם לי איזושהי התפכחות, הדו-שיח המארטק שלהם. שנה אחרי כן כבר למדתי מדעי המחשב והתחלתי קצת להיכנס לא רק בעקבות השיחה שלהם, אלא בעקבות ההתפכחות שלי. ואז חשבתי על המהפכות שהיו. היו הרבה מהפכות לאורך ההיסטוריה, לא נדבר על המהפכות המיליטנטיות, אלא יותר על המהפכות. זהו מהפכות, סט של מהפכות חקלאיות שהיו. שכתוצאה מהן רוב המועסקים במשק עבדו בחקלאות בכל מיני מקומות בעולם. האחרונה שבהן במאה ה-20, בתחילת המאה ה-20. היו סט של מהפכות תעשייתיות, שבהן רוב כוח העבודה עבד בתעשיות, בתעשיית הטקסטיל, הנפט, הפלדה, מפעלים. גם המהפכה האחרונה היא הייתה במאה ה-20, קצת אחרי הסופה של המהפכה החקלאית האחרונה. והיום אנחנו בסט אחר של מהפכות, מהפכות טכנולוגיות, מהפכות המידע. יש מהפכות בעולם האינטרנט, בעולם הענן, בעולם המובייל, בעולם הרשתות החברתיות, בעולם הביג דאטה, בעולם האינטרנט אוף סינגס. אז ננסה לספר קצת עליהן. רגע, כל המהפכות האלה, ואני חייב לספר לכם על פרדוקס אחד שיש, קוראים לו פרדוקס הפריון. למרות שהארגונים משקיעים המון בטכנולוגיות מידע ועוברים שינויים, ואת התהליכים העסקיים שלהם רוצים לעשות יותר יעילים ויותר טובים ויותר לצד טכנולוגיות מידע, לא רואים את התוצאות העסקיות בארגונים עסקיים ישירות ועם סיבה ותוצאה. כלומר, ארגונים בהחלט משקיעים יותר בטכנולוגיות מידע, אבל זה לא, לא מגדיל את הרווחים, להפך, זה אולי עושה הפוך לפעמים, אין קשר סיבתי. זה לא מגדיל את תשואת בעלי המניות של החברה. אז מה קורה כאן? פרדוקס. יש הרבה הסברים לזה. אחד ההסברים, ואני שייך לפקולטה לניהול, אה, ניהול לא טוב, ניהול לא יעיל של התהליך של כניסה של טכנולוגיה או שמחליפים איזושהי טכנולוגיה בארגון. יכול להיות. אולי המדידה לא טובה. יכול להיות. אולי הזמן ההשקעה... על טכנולוגיה והרווח שצופים ממנה לוקח זמן. גם יכול להיות. היא רוצה להעלות דווקא עוד שתי סיבות אחרות. סיבה אחת, הישרדות. חברה מסוימת, שאם אה, המתחרה שלה התקינה אה, אלגוריתמים או שיטה לזיהוי נטישת לקוחות, חייבת להתקין את זה אצלה, כדי לשרוד, לא כדי להתקדם, לא כדי להתחרות יותר טוב, לא כדי להוביל את הענף בכלל, כדי שהיא לא תדאח מחר ותיעלם. ולכן, בעידן הזה, כל הזמן צריך לחשוב מה לא בסדר בפרדוקס הפריון. פרדוקס הפריון, אני רוצה לגבש לכם עוד איזושהי אידאה. אולי לא מודדים את הדבר הנכון. נניח שאנחנו קופת חולים. קופת חולים זה ארגון פרטי. ובקופת חולים מעסיקים עוד 30 רופאים. בכירים מאוד, טובים מאוד, מקצוענים מאוד. זה אומר שהרווחים של הקופה יגדלו בעקבות זה? אולי אני רוצה לקחת אתכם למקום אחר. לא מודדים את הדבר הנכון. לא צריך למדוד תוצאות עסקיות. במקרה של קופת חולים צריך לבדוק תוצאות קליניות. במקרה של באופן ישיר, כי זה משאב ארגוני, זה לא מה שייתן את היתרון התחרותי, אלא השימוש בו הוא הסיפור, אז זה נותן מידע, אז אולי צריך לאמוד את ערך המידע, ולא תוצאות עקיפות יותר. איך מודדים את ערך המידע? ערך המידע בעבר נמדד עם כמות המידע. זאת אומרת, כמות האינפורמציות שיצאו מטכנולוגיות מסוימות, היוו מדד וערך לתפוקה שלהן. היום אנחנו יודעים שזה לא הסיפור, יש הצפת מידע, אנחנו בביג דאטה. אז מה הסיפור החדש? איך למדוד? אני מאמץ את הגישות של פרופסור אחיטוב, שחילק את זה לשלוש שיטות לעמידת ערך מידע, ערך מידע נורמטיבי, ערך מידע ריאלי וערך מידע נתפס. ערך מידע נורמטיבי, בעזרת מודלים תיאורטיים, לפני כניסתה של טכנולוגיה, אפשר לאמוד, או לפני שינוי מסוים, אפשר לאמוד את ההצלחה הצפויה שלה. את התקבולים הצפויים, את החיסכון, את התועלת בחיי אדם, את הערכת תוחלת חיים, לפני שהטכנולוגיה נכנסת, אבל זה תיאורטי. ערך מידע ריאלי, לפני ואחרי, כבר יש טכנולוגיה מסוימת, אנחנו רוצים להחליף אותה, אנחנו יכולים ללמוד ממה שקיים ולעשות הערכה בפועל. ואיך מידע נתפס, אולי גם מעניין, ואולי מעניין יותר, מה המשתמשים השונים חושבים על המידע שהם מקבלים אותו, או איך הם מעריכים אותו, איך מידע סובייקטיבי לפי המשתמש, המשתמשים. רגע, רגע, מאיפה בא המידע בכלל? איזה, איזה מידע, מאיפה מידע? אז מערכות המידע של הארגון באמת מביאות מידע לארגון, ולפירמה העסקית יש את מערכות המידע, אבל כמה מידע כבר בא משם היום לא בעבר. 20 אחוז, רק 20 אחוז מהמידע שלא זקוקה, החברה נמצא אצלה, במערכות מידע שלה, בבסיסי נתונים שלה, והוא יושב בצורה מובנית, הכוונה מסודרת, מאורגנת, הוא פיקח על הנתונים, הוא יבטח את זה, הוא סידר את זה, הוא שכר אנשים שיעשו את זה בצורה הכי טובה. איפה המידע? איפה עוד 80 אחוז? עוד 80 אחוז מהמידע לא נמצא אצלה בכלל. איפה הוא נמצא? הוא נמצא ברשתות חברתיות, במובייל, אצל המתחרים, ובאינטרנט אוף זה האינטרנט של הדברים. מה זה האינטרנט של הדברים? אז עכשיו נדבר על זה. זה המקור הכי גדול של המידע העתידי גם. זאת אומרת, אם נסתכל על כל, כל פרמטר אחר שאמרתי, רשתות חברתיות, מובייל, ובכלל עוד טכנולוגיות, הן תלויות באוכלוסין, בגידול באוכלוסין. אינטרנט אוף טינגס, האינטרנט של הדברים לא תלוי בכלל בגידול באוכלוסין, ונסביר. המקור של המידע של אינטרנט אוף טינגס כולל, בין השאר, גם... אתם מכירים את המכוניות האוטונומיות שיש לגוגל, לטסלה וחיות בעולם, ובחלק מהמדינות זה כבר חוקי. אתם מכירים אולי מטוסים חכמים, אבל אתם כן יודעים ש... או שלא יודעים, שחלק מהתהליכים במטוס קורים באופן אוטומטי. למעשה יש גישות שאומרות של עתידנים, שהמטוסים הנוכחים שיש, הם האחרונים המאוישים שיפותחו. ואחרי כן, זהו, נגמר עידן. אבל אני רוצה לקחת אתכם לאינטרנט אוף אבי-תינג, לא לאינטרנט of things, זה האינטרנט של כל הדברים. גם המטרה, כמו שיש לכם פשוטה, שאומרת התחזית. גם לממטרות שמחוברות ברשת ביניהן, יש את אותה אפליקציה של התחזית, וזה אינטרנט אוף סינגס. ואז הן יודעות לווסת את ההשקיה וכדומה לפי הצרכים. גם פחים. פחי זבל אה, בעולם, באוסטרליה למשל, שיש פארקים גדולים, ענקיים אפשר להגיד. אז מי שצריך לרוקן את הפחים, לא צריך לבוא עד הפח כדי לגלות אם הוא ריק או מלא. בפארקים ענקיים זה יכול לקחת לו חצי יום. הפח בעצמו משדר ומחובר לרשת ומשדר כל מיני סיגנ האם הוא מלא בפסולת מסוכנת, רעילה, זכוכיות? את כל הסיגנלים האלה הוא יכול לתת לפני שמגיעים אליו. ולא דיברתי עוד על מכשור לביש, שאנשים עם בעיות רפואיות שונות נושאים עליהם, ועל רחפנים. אלה המקורות מידע שלא תלויים בגידול באוכלוסין, אלא הם גדלים בצורה שרק הולכת וגדולה ומעצימה. ומה עושים עם כל המידע הזה שבעצם אה, נמצא ומוצאים אותו? אז בעבר היו שיטות סטטיסטיות, והיו שיטות שנקראות Data Mining, קריית מידע, אבל לא הייתה הזדמנות אמיתית. היום אנחנו בעידן הביג דאטה, יש כל כך הרבה מידע, אז איך מנתחים אותו? אז שיטות Data Mining, או שמישהו אה, שמע על Big Data פה, או על Business Analytica, אנליטיקה עסקית בעברית, אלה שיטות, אלה סט של שיטות. שמנסות להשתמש בכמויות עצומות של נתונים ולגלות את הקשרים החבויים בתוכם כדי לנסות ולחזות את העתיד העסקי, את ההתנהגות החברה בעתיד, את ההצלחה של מוצר, את הנטישה של לקוחות. האלגוריתמים האלה, השיטות האלו, חיות היום יותר מבעבר, למרות שהם הומצאו עמוק במאה הקודמת, לא הייתה להם את ההזדמנות כי לא היה את המידע. היום יש הרבה מאוד מידע ולכן יש את האפשרות לחקור את הנתונים ולצאת עם המצות. אבל שלא תחשבו על משוואות עכשיו, לא מדובר במשוואות. לפחות לא בכל שיטות ה-data mining שהם קריית מידע, בדיוק כמו שהיו קוראים פעם כדי למצוא זהב. אז השיטות עובדות בדיוק כמו שהמוח שלכם עובד. אתם לא מתנהגים בצורה של משוואה תמיד, ואם אתם משוואה אז אתם משוואה עם התפלגות של ערכים. למה אני מתכוון? אם אתם ניגשים לאותה צומת פעם שנייה עם הרכב, אתם, לא, אתם כבר למדתם משהו מההתנסות הקודמת שלכם. אתם לא בהכרח תתנהגו אותו דבר. יש, יש אצלכם אפקט מסוים שקוראים לו למידה. אותו דבר אלגוריתמים של דאטה מאנים עובדים, חלק מהם לפחות, עובדים בדיוק כפי שהמוח שלכם עובד. הם לומדים את הסיטואציה, וכבר בהתנהגות העתידית, הם כבר הבינו מה קרה בעבר ויודעים לשנות את העקרונות שעל פיהם הם עובדים. או לפחות לקחת ערך אחד מתוך התעללות ולא את אותו ערך בכל פעם, וכך לייצר שונות. ולאיפה הם משמשים? בזיהוי נטישת לקוחות, למשל של לקוחות של חברות מסוימות. זיהוי וחיזוי התקפי לב. זיהוי וחיזוי של יתר לחץ דם. סכרת. זיהוי אסונות טבע, ויותר מזה, אם כבר זיהו אסון טבע, צריך לוודא ולחשוב לאיפה מפנים את התושבים, כדי לא לשלוח אותם לאובדן מהר יותר. ולכן לשיטות האלו, שנמצאות החל מדברים הקטנים שתיארתי, כמו הממטרות, הפחים, השלטים, לתוך המכוניות האוטונומיות, המטוסים, הרחפנים וכל האמצעים המתוח, המתוחכמים הללו, הם בעצם הדבר שאפשר לשלב אותו וללמוד ממנו. והם נמצאים גם היום באפליקציות רבות. חקר הנתונים, כי פשוט יש היום הזדמנות שלא הייתה בעבר, וגם בענף הסייבר שיש איתו הגנת סייבר, אבטחת מידע. גם שם חשוב מאוד לעשות משהו שנקרא פרופיילינג, שזה ללמוד את הארגון, את המשתמשים, ואז למנוע הונאות, זיופים, עיוותים של מסרים ברשתות חברתיות והתיקון שלהם. הכל נעשה בצורה, בצורה של חברה, בצורה של מדינה, אבל גם בצורה של פרט. לכן, על מה דיברנו היום? דיברנו היום על מידע, על מערכות מידע, על התרומה של מערכות מידע. עצרנו עם איזה רגע לדבר על פרדוקס הפריון, ואז דיברנו על העת הנוכחית של חקר הנתונים, המכונה Data Mining. אז רציתי להגיד לכם שבפעם הבאה שאתם רוצים לקחת החלטה טובה בחיים, למשל, אתם רוצים להחליט אם לקנות דירה, אתם רוצים להחליט איפה לגור בכלל, אתם רוצים להחליט האם אתם רוצים להתחתן עם הבן זוג או בת זוג הנוכחית או לא, אתם רוצים להחליט, תנסו לשלב בהחלטות שלכם טכניקה פשוטה של דאטה מיינית שנמצאת היום באתר כדי לקבל החלטה פשוט בצורה יותר מושכלת ומודעת. תודה רבה.